מה שאנחנו מתחילים בדרך כלל במתכון הזה, זה מבשלים 6-7 דקות את האפיות הרחבות. מים רותחים ומכניסים את זה ל-6-7 דקות. אנחנו לא רוצים שזה יהיה יותר מדי רך, רוצים את זה קצת אל דנטה, כי אנחנו הולכים להפות את הקיגל בתבנית, וזה עדיין יתבשל. כן. אז אנחנו נשאיר איזה כמה דקות. זה חצי קאץ' כזה. כן, אפילו את יודעת מה, בואו ננמיך טיפה. יופי. נהדר, עוד אחד. מעולה. ובמקביל, אנחנו נעבוד בקערה הזו. אני אכניס פנימה, ואת תערבבי את התערובת עם המטרפה. אני מוסיף ביצים, כי הביצים עושים את הקשירה. בעיקר החלמון, שהוא גם מעודן בטעם שלו. סוכר חום. יש בו גם, בתוך החלמון יש בו משהו שתמיד שמחבר, יש בו לציטין. יופי, אני מוסיף סוכר חום, גם סוכר לבן. למה? כי סוכר חום לבד אפשר לעשות, פשוט יוצא טעם יותר מדי דומיננטי. אני מוסיף את הקינמון, מלח. את אוהבת עם הרבה קינמון או קצת קינמון? שלא יהיה מדי דומיננטי, כי הקינמון הוא בכלל תרכיז כזה, הטעם, הריח שלו והטעם שלו. את יודעת שלקינמון יש הרבה סגולות בריאותיות, כן. גם סכרתיים. הרבה פעמים מומלץ להם לצרוך כפית אחת, אפילו ביוגורט, בבוקר, עם עוד מאכלים שהם אוכלים, אבל זה מאוד נפוץ. אמא שלי כל בוקר, כפית קינמון ביוגורט. מאוד כיף. במקביל, אני כבר אחתוך את התפוח. אתה לא מגרד אותו? אני לא מגרד אותו. אני אראה לך. אני מחלק אותו עם הקליפה. כן, בקליפה יש את כל הוויטמינים. בדיוק. זאת, קיגל זה מוצר שבדרך כלל בסוף שבוע נמצא בקונדיטוריות. המשפחות צורכות אותו בסוף שבוע. לאיזה עדה זה שייך? דווקא, לדעתי, מגיע דווקא מהאזור של מזרח אירופה, מרכז אירופה. פחות במקורות אחרים, שמה. זה נפוץ. ויש קיגלים מלוכים, ויש קיגלים עם תפוחים, כמו שאנחנו עושים, צימוקים. לא, לא, אני אוהבת את התפוחים והצימוקים. ואני מוסיף קצת אגוזי מלך. שלמים? כן, שלמים. מיכל, הכנתי פה את הפסטה מראש, כי ידעתי שזה לוקח זמן. הקיגל שלנו מוכן, רק צריך למזוג אותו לתבנית ולהפות. טוב, תקשיב. זה אחד הדברים הטעימים ביותר שיש. זהו. כמו שזה, לקערה. אני מסכים איתך. הנה התבנית. אנחנו נתיז מעט שמן גנולה. מיכלי ואני עוד משדרג את הקיגל שלנו הפעם בממרח עוגיות שוקולד צ'יפס, במרקם חלק. שכאילו, הן לא מורגשות, העוגיות שוקולד שלי. נכון, אבל הטעם שלהם יורגש כמו שצריך. וואו. יש לנו קיגל שיש בו גם קינמון, יש בו גם תפוחים, יש בו הרבה דברים טובים. יופי. אנחנו נמזוג את זה ישירות לתבנית. ‫אפייה, 50 דקות. ‫מיקי, החזרת אותי לילדות שלי? ‫איזה ריח, וואו. ‫ככה זה נראה לאחר האפייה, ‫עדיין חם. ‫אפשר כמובן לראות ‫שזה משתחרר בדי קלות. לצרוח ברופן. מרגישים את הקינמון. לצרוח. קיגל לכל המשפחה, גם לסוף שבוע. אם זה לא תפוחים, זה יכול להיות עם אגסים, אם זה לא אגוזי מלך, זה יכול להיות עם פקן. אני יכולה לחסל את זה בשעתיים. ערוץ האוכל. 28 ב-YES, 38 ב-HOT. מוסיפים טעם לחיים.